שירי. היי. בוקר טוב. בוקר. איך ישנת? מה הסיכוי שתיתן לי להישאר בבית היום? מצטער, את לא יכולה להישאר פה לבד. אז תישאר איתי. אני לא יכול, אני צריך להגיע לבית הספר. גם את. בבקשה. אני רק צריכה לישון כמה שעות. תחזור מהעבודה ותיקח אותי הביתה. בסדר? אני צריכה את השקט הזה, בבקשה. טוב, אוקיי. בסדר. זה אבא שלי בבית הקטן, אם צריכה משהו. ואני זמין. תודה. וכשאני חוזר, אני לוקח אותך הביתה.